זה הפסקה של דקה וחוזרים. תראו, תראו איזה חרטה, תראו איזה חרטה. הפסקה של דקה, קבלו. חזית בחסות. עכשיו בסוף. 3:35. חרטה? בואו נדבר על המילה דקה. הנה הפרטים. כשאנשי מדע המתמטיקה חילקו מעגל הנדסי ל-60 חלקים, הם קראו לכל חלק מינוטה. בלטינית, הכוונה חלק קטן. גם כשחילקו את השעה ל-60 חלקים, בחרו באותו השם. וכך הפך מינית לציין 1/60. כיוון ש1/60 הוא חלק קטן, קראו לזמן המיוצג ב1/60 מהשעה בשם דקה. מלשון דבר דק. אבל בלשון הדיבור, כשאומרים עוד דקה אני חוזר אליך, אין הכוונה ל-60 שניות בדיוק, אלא לזמן קצר. כמו שאומרים רגע, שנייה, ואין הכוונה לשנייה ממש. הבעיה שאין הגדרה ברורה לדקה הזו בלשון הדיבור. ברור שלומר דקה ולחזור אחרי חצי שעה זה מוגזם, אבל 3:36 נחשב דקה, ואולי עד 5 דקות נחשב דקה, או עד 10 דקות, עד רבע שעה. יש לכם דקה לכתוב בתגובות מה הגבול שלכם לדקה? שעון מתקתק.